יישר כוח לכבוד הרב, דבריו הנפלאים. נראה היום, בעזרת השם, ישועתו. דברים טובים, בעזרת השם יתברך. השבת בפרשת נוח. ידוע דברי הרבן מורן ורבן רבי אברהם רפול. אלה תולדות נוח. נוח איש צדיק תמים, היה בדורותיו. את האלוהים התהלך נוח. נוח, נקודת חצות, שם זקן. נוח, שני, נץ חמה, איש צדיק. זוהר הקדוש כותב, שם זקן. נוח, נוח בדיבורו, נוח בהילוכו. איש צדיק, תמים, היה בדורותיו. כמו זכינו לעשות, זה מקום, ברוך השם, הילולה גדולה למרה. ברוך השם, זה כמעט 3 שעות. סייעתא דשמיא גדולה. ברוך הוא ברוך שמו. כל שנה אנחנו עושים, גם השנה זכינו. ברוך הוא ברוך שמו. והביאו רבנים חשובים, גם אחד ממשפחתו של מורנו הרב גם היה, דיבר לפני זה שהיום 11 חודש של מרת אמו, אז אמרתי להם, רבותיי, גם בשבת במקובלים, עשינו שבת למורנו ורבנו, אז ביקש הרב שאני אדבר. אמרתי להם, רבותיי, כולם מתרגשים ממרן, ספריו, תורתו, ברור. זכיתי לשמוע ממנו שיעורים מהקטנים שבחבורה, אבל בעומק של העומק. ואני יכול להגיד לכם שמה שיש להתפעל זה לא מתורה. למה התורה היא חשובה בלי סוף, אין ספק. המידות הטובות. אנשים לא מבינים איך הרב זכה שתורתו ככה התפשטה. היה לרב מידות, כמה שהוא היה גאון בתורה, הוא היה גאון במידות. מרוב הגאונות שלו בתורה, היא הסתירה את הגאונות שלו במידות. את הבן אדם לחברו, את האכפתיות מכל דבר. עצם זה שהוא חיטט רגליים, אני כל יום נמצא בחוץ לעיר, הולך ובא. אתם יודעים מה זה לנסוע ברחבי הארץ, מה שהרב עשה? לא כלי תחבורה שהיום אנחנו הולכים, אוטובוסים, הכפשות, השפלות. זה לא מובן, זה קריאה. הרב היה עושה את זה 10 שנים. למה? אהבת ישראל. אהבת ישראל שהייתה לו. המידות טובות, רבותיי, אין דבר אחר. מידות טובות זה הכל. אין מידות טובות, אדם לא שווה אגורה. אני הייתי לומד בצעירותי, ככה זה היה, השם זיכה אותי, קצת, לא הרבה, בפורת יוסף. אז כמובן, אז היינו צעירים, קרוב ל-37, 38 שנים, לא היינו מבינים הרבה, לפני החתונה. ואז היה רבן ציון, הרב צדקה, הם היו בישיבה, הם הולכים איתם בפרוסדור, אבל לא הבנו בדיוק מזה. כמובן נער, 18, 17, מה יכול להביא? מקביל לכך, הייתי מתפעל אצל הרב שרבי. אבא שלי אחד הקובלים, לפני זה היה גם את הרב ציון ברכה, כל המקובלים, ככה גדלנו, מתור ילדים קטנים מגיל 0, עד גיל 17, 18, 17 שהרב נפטר, כל הזמן הייתי איתו כמעט. כשהגעתי לפורת יוסף, ראיתי גדולי ישראל, הרב צדקה, הרב בן ציון, הרב יוסף עדס, הרב מועלם, הרב שעיו, מנה גדולים. הרב ששון מזרחי היה מגיע, זה שעצם כל הזמן, היה דור, דור דעה. בהתחלה, כשראיתי את כולם עם גלימות, כוונה עם הבגד, הייתי מגיע למקובלים. איך מורבי היה נראה? מורבי היה תורה ועבודה. היה לו מפעל של נעליים, כמה שעות ביום, הוא היה מתקן, מסדר, היה מגיע עם בגדים של עבודה פשוטים, קסקט. אפילו היה עליו קצת, היית רואה קצת הדבק של העבודה. שעות עומד ומכוון, מילה לא מוציא. אין לדבר מילה. הסלע ידבר, אבא שלי לא ידבר. אתה רואה אותם, נשים פשוטים, איך הם באים. אתה רואה את הרב בן ציון, מה אתה אומר? מכילה, בעלי בתים, לא? פה בעלי בתים, ופה בני תורה, תלמידי חכמים. לימים התבגרתי. ידעתי ואחרי זה שמי זה הרב בן ציון והרב צדקה, כן, גדלנו איתם. אחרי זה הבנו יותר. הבנתי שאלה גדולי ישראל, אלה שבמקובלים. ודאי מורנו ורבנו הרב בן ציון של אדמן דה פליג, הרב צדקה לאדמן דה פליג, אבל עליהם שחשבתי אותם בלבטים, עם הזמן שהתחלתי למסור שיעורים, להיות אברך, קצת ללמוד הלכה, לא הרבה, הבנתי שהם הגדולים. הייתי רואה שהם לא רבים עם אף אדם, הייתי רואה לשון הרע,
אומר לכם, אני מעיד 50 שנה בשולחן שבת מאבא שלי, ושמעתי פעם אחת לשון הרע על בן אדם. תביא לי מישהו שהעיד בבית שלו, שהוא חי, בשולחן שבת, שהוא פעם לא דיבר על אדם. פעם אחד. פוליטיקה, כל העולם רואה, שום מילה הוא לא מדבר. אין לדבר על אדם. כמובן, בתור ילדים מזהיר אותנו להיזהר, אם צריך להיזהר, אבא שרואה ברוח הקודש. יכול לבוא בעל בית פשוט אבא שייתנו כבוד מלאכים, יכול לבוא תמיד חכם שלא מתייחס אליה. ולפעמים היה עושה תנועה של ביטול, היינו מבינים, אבא רואה ואנחנו לא רואים. הוא היה מזהיר אותנו. נדבר לשון הרע, אבא שיושב לדבר. אין דבר כזה בעולם. דברים בטלים. אין דבר כזה בעולם. 20 שנה הייתי הולך איתו. 20 שנה. דברים שאסור לי לגלות מה שאני שמעתי. מה זה? זה אנשים רואים מסוף העולם ועד סופו. פשוט. ועל הענבה, רבותיי. אצל הרב שרבי שהייתי, ידעתי 100% מי הוא. בתור ילד קטן. כולם ידעו. היינו, אם היינו מפריעים בתלמוד תורה, היינו נכנסים דרך דלת שנייה שהרב לא הסתכל לנו במצח. היינו יודעים, הרב יודע הכל עלינו. 100%. בלי ספק, ידעתי מי זה הרב. ידעתי מי זה הרב. אתם יודעים מה התפלתי מהרב שרבי? הייתי רואה בעיניים את כל הקבלה בעל פה. עץ חיים אין ספר, שער הקבלה, כל בעל פה. הייתי רואה. אבל לא התפעלתי מזה. התפעלתי מהמידות, איך הרב בתור ילד קטן מכבד אותי וכל ילד. איזה כבוד זה בעלי בתים. מי הייתי צוחק? מי זה בעל בתים אין הדרה? מי זה? מי היה יכול לעמוד? הרב עובדיה היה תלמיד שלו. מרן היה תלמיד שלו. מי עמד ממולו? הוא היה כמעט מספר אחד בעולם. אמר לי הרב, בדיוק שבוע הבא זה עוד שבועיים, זה היורצייט שלו. אמר לי רבי ניסים פרץ בבני ברק, בהילולה של הרב, שהוא דיבר אישית עם בבא סאלי. אמר לו, תדע לך, בזמנו, מי מגן על כל העולם? זה רבי ישראל. הרב שרבי מגן על כל העולם, נתנו לו להגן על כל העולם. וחי בבא סאלי, אתם יודעים מזה? אתם יודעים מה אני התפעלתי? למה אני מספר לכם את זה? היסטוריה? לא. אני גדלתי שם. אתם יודעים מה ראיתי שם? לא ראיתי גאוני בקבלה. הם היו כאלה. לא, זה לא ראיתי. ראיתי ענקים במידות. במוסר וביראת שמיים. לא ראיתי מישהו מדבר בבית הכנסת מילה. לא ראיתי לכלוך ולא ראיתי שספר נשאר על השולחן. לא ראיתי ריב ומחלוקת ביניהם, בין המקובלים. הייתי רואה איך אחד מוותר. כל המקובלים, אני קורא להם מלך הוויתור. כל מה שמדבר אתכם על ויתור ושלום, זה אפס קצהו מה שראיתי. דברים מזעזעים על ויתור, על שלום, על ביזיונות ראיתי של מאות פעמים איך מבזים מקובלים, ומילה הוא ברוח פיו יכול להרוג אותו. והוא שותק. הייתי מעשה לפני 25 שנים, 30 שנה כמעט, השכן של המקובלים יהיה מלאם שהוא שרוף את כל הישיבה. אז הרב נפטר, אבא שלי היה, אבא שלי עובר בשוק, היה מאיים עליו. הוא חטף את המחלה בגרון. זה היה דבר נדיר. אז המחלה, זה לא היה מופץ. מי שהיה עם מחלה, כולם היו מזדעזים. הוא, מכילה, הבן שלו, בגיל 17, חילוני חטף את המחלה. וכולם ידעו, חבוב, קיללת את הרב שרבי, קיללת את רבי שלום, קיללת את המקובלים. אתה עם מי אתה מתעסק עם אש? באו אליי, לקחתי את הבחור החילוני למקובלים. כל המקובלים שהוא יבקש סליחה וימחלו לו. באתי לאבא שלי, אמרתי, תגיד, אתה מבולבל. מה יש לנו קפד על בן אדם? הפוך, תביא את השם, עוד אנחנו נתפלל עליו. עכשיו, הוא היה שכן, אבא שלו היה איזה 2 מטר. באמת היה מאיים, ביקרתי אותו. באמת הוא היה עושה צרות, בפרט מורבי, הוא קיבל את כל הישיבה, אז מורבי היה כתובת. היה מאיים, רק הוא לא ידע שהוא מתעסק עם אם יש להבת שלהבת. ברוח פיו הם יכלו להרוג אותו. שום דבר. עשו עליו תפילות, נותו אפילו תעניות. רבותיי, אין לו תרופה למכתו. אתם יודעים מה זה תרופה למכתו? זה היה דבר, זה היה הזוי, מה שאני מספר לכם. לא מתים כמעט ממחלות, הוא מת. וכולנו התפלנו עליו. עכשיו אתם יודעים מה הסיפור הכי מזעזע? הוא גמר, מי קיבל את המחלה? אבא שלו, תוך חודש. שתיהם הלכו תוך חודש, חודשיים שתיהם הלכו. גיבור, אני אומר לכם, כמו אריה. נמחקו בשנייה אחת, הם נמחקו. למה? לדבר על גדולי ישראל. גם אומר את זה, לגבי נגיף, יש נגיף, אין נגיף, יש חצי, רבע, לא משנה. כל אחד ישאל את רבו, ילך אחרי רבו. מה שרבך אומר, תעשה. תלך אחריו, לא לדבר על אף אחד, לא לשנוא אף אחד. אבל לדעת, לא לדבר על גדולי ישראל. לא לדבר, לא להשיג
אוי למי שמדבר על בחור ישיבה, אוי למי שמדבר על אברך, אוי, אוי, הלוואי שהמילה אוי היא תבטא את מה שמגיע, לא מי שמדבר על בני ברק, מי שמדבר על ירושלים, מי שמדבר על אזור חרדי, אומר שהם אשמים. הוא לא מבין, אני לא יודע אם הוא יזכה להיות בביאת המשיח, או מי שמלשין, מה זה? זה שישין שבוע שעבר את הרב אורי פולק, אני שמעתי מה הוא אמר, הוא אמר, אם הייתי יודע מה יהיה, לא הייתי מרים טלפון למשטרה. היום, שלושה אנשים, היום שמעתי את הרב יקותיאל, אוהב ציון, היום שמעתי אותו בקו, שהוא אמר, הוא אמר מפורש, הוא אמר, שהוא דיבר עם הרב קוק, הוא כל הזמן עם הרב קוק, אמר, מישהו היה אתמול חתונה בטבריה, הם עשו כולה מסכות תחת כיפת השמיים, והזמינו ניידת. הרב קוק אמר, מי שהתקשר למשטרה והלשין, אין לו מכילה. גדולי ישראל. למה? באמת אולי עשה לא לפי החוק. איך המשטרה מתנהגת? יש אנשים שטובים ויש לא טובים. אם בא שוטר משוגע, אז הוא ישר מפנה את החתונה. יש אחד בא מדבר בנחת, רבותיי, בואו תשמרו על הכללים. בואו, יש כאלה, יש פה אחד התלמידים שלי שעובד במשטרה. הוא למשל, הוא שומע לי, אפשר להגיד, הוא מגיע, הוא מחלק מסכות, הוא מסביר, הוא מסביר מה לעשות. יש אחד ישר נותן את הדוח. אני יודע, אסור להגיד לכם דברים, שיש שוטרים שמכירים אותנו שמתנהגים. בדיוק הפוך על הפוך, הכי טוב בעולם. אבל יש כאלה שלא שומעים אותנו, נגיד באכזריות. היום הרב קוק אמר שאין לו מכילה. אתם יודעים מה זה? פנינה לשם שמיים התכוונה, רבותיי. פנינה באמת לשם שמיים. שטן ופנינה התכוונו לשם שמיים. פנינה לשונאי ישראל שיקלה את כל הילדים שלה. היא עשתה מצווה לשם שמיים, היא הבינה, אבל פגעה בבן אדם? כוונה במזיד, לא אומר כל פגיעה עכשיו אדם מפחן. פגעה בבן אדם, שיקלה את כל הבנים שלה. למה זה? זה לא פשוט, רבותיי. אדם רוצה להנשין, זה לא פשוט. כל כך צריך להיזהר. היה אדם גדול שאומרו שהוא לא דיבר מילה. לא על גאולה ולא כלום, הוא דיבר פעם אחת, הוא אמר רבותיי, אתם יודעים למה השם כועס על הציבור הדתי? למה לקחתם את הנושא של הנגיף בצורה מאוד קיצונית, ואם מישהו הולך בלי מסכה, אתם יורדים ויורדים לחיים שלו, ומבזים אותו, ומגנים אותו, ולמה על אייפון אתם לא צועקים כך? זה חס וחלילה מידת הקטרוג. אחד נכנס עם אייפון, אף אחד לא מדבר. אני אצלי היה ברית, לפני שבוע וחצי בישיבה, באיזה מקום, מקום פתוח. השם מרחם, מקום פתוח. היו שם ברוך השם בקפסולות, פה 20, שם 20 בצד דרום, 20 בצד צפון, 20 בצד מערב, 20 בצד מזרח, 20 למעלה, 20 למטה, הכל לפי החוק, אבל ידענו איך לעשות. היו שם כמה מראשי העולם העליון. הברית היה של יהודי שקשור אליהם. אפילו אחרי זה אמרו לו, היו בברית שאינה בני ברית. היו בברית אפילו מהראשים של אינה בני ברית, לא הכרתי אותם אפילו. ואני הייתי הסנדק. הייתי הסנדק, והיו שם אנשים שלא כדאי לכם לראות את הפנים שלהם, אבל אני מקרב את כולם. רבותיי, אמרתי להם לפני הברית, אין פה אחד שמוציא אייפון. אחד הוציא אייפון מהם, אמרת לפני כולם, אדוני תכניס את זה לבפנים. אין אייפונים. אתה רוצה? לא בבית מדרש שלי, חוץ לבית מדרש שלי, פה אצלי אין. אין אייפונים, אתה רוצה לצלם, תביא צלם. מה זה אייפון? הם היום ונורא, אנחנו לא מוכים, אומר, אז יש מידת הדין. בשביל זה הנגיף לא עוזב. בגלל המכשירים הארורים האלה, המתונפים האלה, אנשים לא מבינים למה אני אומר. אני לא אומר רבותיי בגלל שקראתי, לא בגלל ששמעתי, בגלל שראיתי. שבוע היה אצלי יהודי, הייתי במרכז. רבותיי, 30-40 שנה עובד את השם הוא ואשתו, קלה כבחמורה, קלה כבחמורה. עוד ומופת. הבן שלו לקח את המכשיר, קלקל טבע, בסמינר, סמינר טוב. אני אומר לכם, חסידים, יראי אלוקים. לא מהחוג שלי, אבל חסידים, משהו. קלקל את אמא שלו, תשמעו מה זה, שעה בגיל 60, ילד בגיל 17, קלקל את אמא שלו. אני אומר אתכם במרכז הארץ, פשוט הבעל, האבא, חבר הכי טוב שלי, השבוע ברח מהבית. הבן אמר לו, הבן ילד בגיל 17, אני אשבור לך את כל העצמות, הוא נהיה הר אדם. ואבא שלו כבר בגיל 60-70, הוא יכול על הר אדם, תן לו מכה, ישבור לו את העצמות שלו. אמרת לו, למה אתה לא מזמין לו משטרה? אמר לי, אני אזמין משטרה לבן שלי.
הוא עזב את הבית. ומה זה? מאייפון. אחרי זה אנשים אומרים, תגיד לי, מה? אנשים פוגשים אותי ברחוב, תגיד, אתה מבולבל? מי שומע לך מלכת על אייפונים? מי ידבר איתך על זה? רבותיי, תשמע, זה לא בן אדם שאני שומע ברחוב. זה חבר של 30 שנה. אני מכיר את הילד הזה, הצוצי כזה, שהוא נולד. ושהוא קירח, הולך ברחוב, והוא היה בן תורה. יש איזה בית הכנסת שם, הגיע להם ניידת בשבת. איך? הוא עומד במרפסת, עם האייפון, מתקשר בין הילד. ואחר כך בא השוטר, סגרו בית הכנסת שאתם מכירים, אני לא יכול להגיד לכם פרטים. אז אחד הזה מסביר למשטרה, למה אתה סוגר בשבת? אז הוא צועק לו מהמרפסת על הדתי, הוא לא יודע אפילו הזמין. כשאני עובר משם, הקירח הזה רואה אותי, עוצר את כולם, שלום הרב, מה שלומך, למה הוא מכיר אותי בתור צוצי קטן? הייתי מחבק אותו, מנשק אותו, הייתי אוהב אותו. אז הוא עד היום מחזיר לי אהבה. אבל, סיפור, אני אומר לכם ככה, בשלוף מה שאני אומר לכם, היום ונורא המכשירים האלה. הוא אומר, אתם כל כך אכפת לכם מהקורונה, מקרונה, כל כך אכפת לכם, למה אתה לא מאיר לביתך שהולכת עם חצאית קצרה, עם כיסוי על הראש? אמרתי שבוע שעבר, אנשים קוראים לעצמם תלמידי מרן, שקר גס, מרן לא היה לו אייפון, מרן היה נגד מוגנים, אתה צריך מוגן, לך לתלמידי מרן, לך לרב ירחי, שהוא אש לעבד של עבד, תגידו אני צריך, אם יתיר לך, הנה מה טוב ומה נעים. מרן היה נגד הדברים האלה, מרן עשה כנס לכל בנותיו ונכדותיו, ואמר להם, תדעו רבותיי, יש שקר בחוץ וחצאיות קצרות. בנותיי, אתם רוצים חיים טובים, תלכו עם חצאיות ארוכות. מרן היה איש אמת. מרן לא פחד מהאמת, מרן נעימו עליו. אנשים לא יודעים את הסיפור, את הסיפורים של מרן. אני קצת הייתי בזמן שהיה אקשן על מרן, עם כל מרביצי התורה, דברים נוראים. הייתי רואה דברים, אז הייתי יותר, מה שאתם רואים אותי היום, אני עוד נקרא רגוע. לפני 30 שנה הייתי יש לעבד של עבד, מי שהיה פוגע ברב, הייתי יכול לשבור לו את כל העצמות שלו. ממש כך. אני עברתי במקום, מישהו ביזה את מרן, אמרתי לו, אתה יצא מהבית הכנסת. אמר לי, מי אתה? אמרת לו, לא כדאי לך, שדה לך, אני אדם מאוד חזק, יכול להעיף אותך מפה בשנייה. אמר, מי אתה? התחיל לבזות את מרן, אמרת לו, התראה שנייה. אמר, נזמין העדת. אמרתי לו, התראה שלישית, תפסתי אותו כמו כבש, זרקתי אותו מחוץ לבית הכנסת. כמו כבש, סירמתי אותו ככה, זרקתי אותו החוצה. כמובן, מי הגיע? הגיע ניידת. הזמינו עליי משטרה. מי על רב? קורע אותו במקום. מי שאי מי זה דבר על רב. זאת תלמידי חכמים. למה לדבר? ביזיון תלמיד חכם, תשים לב על ביזיון. מי זה היה מרן? מרן, אתם יודעים מי זה היה מרן? איך אפשר לדבר על רבנים? רבותיי, איך אפשר לבזות אדם? איך אפשר? עדיף שאדם יקבור את עצמו באדמה ולא יצעק על בן אדם. שם זקנו. יודעים מה זה מרן? כמה נזהר לו לפגוע בבן אדם? כמה נזהר? רבותיי. אדם לבית הכנסת, צועקים לו לבלו, אתה חולה קורונה, עוף החוצה. הוא בהחלט קיבל, אצלי התלמין, קיבל אישור משרד הבריאות שיכול לצאת החוץ. נכנס לבית הכנסת, איזה ברכות ברכו אותו. מתקשר אליי. אמר לו, אתה חייב לוותר. אומר לה, אני לא מוותר, זה שהדביק אותי, אני יודע, לא מוותר. מה, אתה תלמיד שלי? אצלי חייב לוותר. ויתר, רבותיי, אדם, 10 שנים מחכה לחתונה. תוך 2-3 שבועות קיבל אישה. רק פידת בני אדם. יודעים איזה ביזיון? יודעים מה זה? יודעים מה זה לבזות? מוטב אדם שיפיל את עצמו כבשן האש ועל הביא בני חברו ברבים. אין לו חלק לעולם הבא. ידביק אותך בנגיף, חס וחלילה, הוא בר מינן, יהיה לו חלק לעולם הבא. אבל אם אתה שפכת לו את דמו, אין לך חלק לעולם הבא. כמה צריך לשים לב חברים, על בן אדם לחברו. למה אני אומר לכם את כל זה? אני גדלתי עם האנשים האלה. ראיתי גדולים, אבל ראיתי אותם גדולים במידות. ראיתי את הרב עובדיה, ראיתי אותו ענק במוסר. איזה כבוד לאישה, איזה כבוד לבעל. ככה צריך חברים, אהבה. מה שיביא לנו את המשיח, שום דבר לא יביא לנו את הגאולה, רבותיי. רק אם נמחל אחד לשני, אם נפסיק עם המריבות, נפסיק עם הכיתוב, זה הולך עם זה, מה אכפת לך איך הוא הולך? תן כבוד לכל אדם. אתה רוצה, תעיר לו בנחת. אתה לא נוח לך, תלך לבית הכנסת אחר. אבל להלשין, להיות בן אדם לחברו, אתם, השבוע כמעט, השבוע הכי קשה שהיה לי. למה? סוגרים תלמודי תורה? סוגרים ישיבות? אני מקרה שלי צוות שלם בבני ברק שמגיע לישיבה.
כמה מחסומים, אתם לא יודעים איזה איסורים הם עברו השבוע, רדיפות עם יסמניקים, שוטרים, כנסות. אתם יודעים מה אנשים היום השבוע עברו? יש לי תלמידים ממרכז הארץ, הם, הילדים שלהם מתחנכים שם. תמיד אני מדבר, הם לא מבינים אותי. השבוע הם עברו שם, הם ראו מה חרדים עוברים. הם אמרו, אנחנו לא הבנו מה זה שנאת חינם. יש לי תלמיד שלקחתי ביום ראשון, הר אדם, אחד מברוך השם, או למי שיפול לו ביד. אז הכנסנו, הוא נכנס תחנת דלק. כל חרדי שיצא לתדלק, בלי זה קיבל כנס. כל חילוני לא קיבל, מול העיניים, הוא יצא לשוטר, אמר לו, תגיד לי, מה זה צריך להיות? תגיד לי, מה זה פה, מה? בגלל שצדתיים אתה עושה להם ככה? תגיד לי, מה? מה, הוא ידבר מילה? דבר השוטר מילה? שם מרחם. אם הוא רק איזה דבר מינה. אם היה מאיזה דבר מינה מה שהיו עושים לו. מה, תגיד לי, אתה עושה, אתה תופס רק חרדים? למה אתה עושה דבר כזה? כמה שוטרים סמויים, אתמול היה שוטרים סמויים, שמואל הנביא, כל מיני מקומות. למה? למה? רבותיי, למה? ויש אנשים טובים שבאים גם. רבותיי, בן אדם לחברו. יודעים מה זה בן אדם לחברו? אין, כל הצרות מגיעים מזה. אם אנחנו נהיה באחדות, נואב, נחבא את השני שהוא לא בהשקפה שלנו. הוא לא בדרך שלנו, אל תהיה בהשקפה שלנו, אבל תחבא את הרב ההוא. הוא חסיד, אשכנזי, ספרדי, תימנים, פרסי, לא יודע מה הוא, מה אכפתי מה הוא. תחבא אותו, מה זה קשור? הרב שלי, הרב שרבי, היה מסתכל לזה עדה? ממש לא, מכבד את כולם. מורנו ורבנו מסתכל עדו? מכבד את כולם. ככה גדלנו, רבותיי, עם אחדות. היה השבוע, שמעתי את הרב בידרמן, הוא אמר שהיה יהודי, ראש ישיבה, נכנס לבית הכנסת, ושמחת תורה. והיה איזה, מישהו ראה אותו, ידע שהרב הזה היה חולה נגיף, מה נגיף? אז הוא צעק עליו, ראש ישיבה. הוא צעק על ראש ישיבה, חצוף. חצוף, יש לו מזל שהוא לא נפל ביד שלי, חצוף, צועק על רב, אומר לו תסתלק, הרב הזה, ראה שכולם שותקים, יצא החוצה, נשפך דמו, בלילה, אשתו אומרת לו, שמענו שפגענו, שפגעו בך, הוא סיפר לאשתו, חבר שלו, חברה שלה, של אשתו, בעלה היה מורדם מונשם שבועיים או שלוש, הוציאו את המורדם מונשם, הבן אדם לא מדבר, קיבל זהו, נהיה אילם. הוא לא מדבר, לא כלום, לא מתקשר עם הסביבה, בקושי כלום, לא יכול לדבר, כלום. שלא תדעו מה אני יודע מה שהם עושים שם. רק אני יכול להגיד, לא רוצה להפחיד אתכם. אני יודע עובדות אמיתיות מה קורה בתיכונים. מה שאני מספר לכם, ואני אספר בסוף, לא עכשיו, זה אפס קצהו, דברים שאני שומע מאנשי הצלה. לא מדבר איתכם עם סוג ב'. אז... אשתו אומרת לו, אתה יודע שהרב הזה הוא מורדם מונשם, הוא קם, הוא לא מדבר? הוא לא מזהה? מה אתה רוצה? אשתו על הקו מבקשת שהבוקר ישפילו את הרב, את בעלה, את כבוד הראש השיבה. ביזה אותך מישהו בשמחת תורה וגירש אותך מבית הכנסת. אולי אתה מוכן לקחת את כל הביזיון, לתת למורדם מונשם הזה שיצא מהרדמה והוא לא מגיב? אמר לו, בטח, מה השאלה? אמר, אני מברך אותו שזכות הבושה שלי תהיה בשבילו, שיקום. רבותיי, לא עובר שעה, הוא מתחיל לדבר, מתחיל לזהות, מתקשר לאשתו, תוך שעה מתקשרים לאשתו מבית החולים, ואנחנו לא יודעים מה קרה פה, נס רפואי, בעלך קם, מדבר, הכל רגיל. לא יודע, תוך יום, יומיים, שלוש, הוציאו אותו מבית החולים. למה? ביטר. שבוע הבא, הילולת רחל אבנו, אתם יודעים? שבוע הבא, נכון? מי זאתי רחל אבנו? מלך הוויתור. מלך הוויתור. הפסידה? ומה זה רחל? היא לא ידעה שהיא תתחתן נישואים, היא תהיה השנייה שהתחתן עם יעקב. לא, לא. היא חשבה שהיא תלך לעשיו. ותבינו רבותיי, היא הייתה מוכנה שאחותה לא תתבזה, מוכנה להתחתן עם עשיו, כדי שאחותה לא תתבזה. פה אנשים... בשביל נגיף או לא נגיף, מוכנים להרוג אדם, שם רחם, לבזות אותו. תחשבו פעמיים, רבותיי, אתה עצבני, צא החוצה. שתי מים קרים, לא יודע מה. לא לבזות, רחל אמנו. שבוע הבא כולם ירוצו לרחל אמנו, חוננו יחוננו, בזכות רחל אמנו. רחל, אתה לא הצאצא של רחל. מי שפוגע באנשים הוא לא צאצא של רחל. וידוע בזמן החורבן, אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף. לא רוצה לשמוע אותם. בא רחל, בשבילך רחל. ויתרת.
ויוסף, מישהו קרא בפרשת בראשית אלו יוסף, אני מגיע לפרשת ויחי, רבותיי, אני נופל לרצפה, לא פיזית, נופל לרצפה, לא מבין. מכרו אותו, זרקו עליו אבנים, רצו להרוג אותו, 22 שנה לא ראה את אבא שלו, אתם מה עשו לו? אני רוצה לראות אדם שיביאו לו משטרות לבית ועשו לו צרות וישב שנה בבית סוהר, שנה, יבוא הבן אדם שלשין אותו, יגיד לו, לא עשית לי שום רעה, לא אתם שלחתם אותי הנה, כי אם הקדוש ברוך הוא, ויתן להם עגלות, וכל אחד ישיב את כספו בתוכו, ואת אחיו הושיב במיטב הארץ, ואחרי זה הם בכו, אומר להם, מה תבכו, אנוכי אכלכל אתכם ואת בתיכם, 17 שנים לא מתייחד עם אבא שלו, שמה ידבר עליהם לשון הרע, אני רוצה שתביאו לי מישהו אחד, אחד כזה, מי זה יוסף? אני מגיע לויחי, אני נבהל. לא מעכל, השכל שלי לא תופס, מאבד את הכיוון. מאבד את הכיוון. איזה ויתור? מאיפה? אמא! אמא! אמא כזו מביאה ילד כזה. אני בטוח, מישהו מוותר הוא מצאצאים של יוסף הצדיק. בטוח. שמעתי אז מהרב שרבי, שאמר למור אבי, אמר לו, עין הרע והכל, אמר לו, אתה צאצא של יוסף הצדיק, כך אמר על אבא. אמר לו, אתם צאצאים דור אחרי דור של יוסף הצדיק, אין פחד. שום דבר. מי שצאצא של יוסף מוותר. מרן? מרן? רבנו עובדיה יוסף? היה משיח בן יוסף. ככה אמר השבוע, שמעתי את הרב בן ציון מוצפי, אמר שאבא שלו רבי סלמן אמר, שמשיח בן יוסף של הדור, זה מורנו ורבנו, רבנו עובדיה יוסף. היה משיח צדקנו, היה צריך אמור להיות. הוא, הרב בן ציון, גם ידוע. מורי ורבי הרב שרבי גם ידוע, שאם היינו זוכים, אז הוא היה המשיח. ידוע. הם היו משיחי מרן? מרן, אתמול הראינו הסרטה של הרב ססון, שעה וחצי בישיבה, מחוץ הישיבה, כמובן, לפי כל התנאים, אנחנו נזהרים מאוד לפי החוק, אתם יודעים, אני שומר חוק בענייני קורונה, מאוד מאוד, מאוד שומר, נזהר, וכל מה שמדבר זה לא על מדינת ישראל, כמובן, מדינת ישראל, שמעזור. ואז נראה שם, הוא בא, מגיע הנכד, הרב, יש הרבה אנשים דיברו על הרב לשון הרע, הוא אומר לי, שומע אותו. דיברו על הרב, ביזו את הרב, בקשים מכילה. אומר לו, מחו להם, שרוי להם. אין שום, הרב לא מקפיד. אומר חס וחלילה, לא מקפיד עליהם. מחול, שרוי, סלוח. מי היה הרב? הרב היה מלך הרחמן בתור בן אדם. מלך הוותרנות. מישהו יודע, אני למדתי אדם שהוא ראה דבר שלא תראו בעיניים שלכם. אני אפס, אבל תשמעו, יש לי דברים ששמעתי אותם, דברים שאתם לא שמעתם. זה עד ראייה שלומד איתי בכולל, גאון עולם. מרן הגיע פעם לזה ישיבה, בעיר העתיקה, היה מחלוקת על מרן, בלי להזכיר שמות. ויש שם בעלייה לישיבה, זה 30 מדרגות. ומרן הגיע, והיה שם בחור חצוף, זה היה סיפור לפני 35 שנים, שאז היה מרביץ, שלא תדעו, היו צדיקים שלחמו במרן, והוא הלך, נכנס בחור לתוך הישיבה, הוא אברך, אמר, מרן מגיע, כולם לעוף מפה, אחד שלא יהיה בבית מדרש לבזות את מרן. הוא הצליח להוציא חלק מהבית מדרש. כזה הוא סיני על מרן, גויים. אז הרב בן ציון אבא שאול, אמר יהושע שרבני שיפר לי, שאמר לו הרב בן ציון אבא שאול, תשנ"ב, זה הזמן הגאולה, הפסידו עם ישראל גאולה רק בגלל שביזו את הרב עובדיה. זה אני שמעתי באוזניים שלי, ממי ששמע מהרב. וידוע, זה כתוב בספר אור לציון, בסיפורים. אמר, הפסדנו גאולה בגלל הביזיונות שביזו את הרב בצורות מחפירות. ואז הרב הגיע, החצוף הזה יצא מול החבר שלי. כשהרב עלה את המדרגות, הוא אמר לרב, ילד, זריר, ביתה לא שווה רבותיי. אומר לרב, תסתלק מפה. יחד חד חצוף, אפס מאופס. מי אתה? מי אתה שתדבר על מרן? אדם בגיל 70, אתה ילד בגיל 17, יחד חצוציק. אומר לרב, תעוף מפה. תראו, אומר לי, מה זה מרן? זה הגיע לי את כל הספרים של חושן משפט. זה הבן אדם, אז הוצאתי בזמנו חושן. כל חושן באצבע קטנה. אבן העזר באצבע קטנה. ככה. זה גאון עולם, הבן אדם הזה. הוא היה שם. הוא אומר לי, תשמע, אני ראיתי את הרב. אותו רגע הרב עצר, העביר בראש את כל הלכות שבועות וחרמים. מפי איך שמנדים בן אדם, מרן לא התרגש ממנו, עצר. איך מנדים בן אדם, מרן אמר לו את כל הלשונות.
בהתחלה קרא לו איזה חצוף, אחרי זה הרב ראה שהוא ממשיך, הוא ממשיך להיכלל את הרב. הרב אמר לו משפט שני, הוא ממשיך. הרב אמר משפט שלישי, והוא המשיך. הרב אמר לו, אתה מנודה. החבר שלי היה שם. אבל, אתם יודעים מה קרה לו אותו רגע? לבחור הזה? הוא התגלגל מהמדרגה הראשונה, את כל המדרגה, כמו כדור. תגלגל את הכל. הוא אמר, נכנס וכו'. ואז הוא הגיע לראש שיבה שלו, ראש שיבה צעק עליו, ביזה אותו. הבן אדם הזה, לא יודע, שנה או 10 או 20 שנה, אין לו ילדים. אין לו ילדים. אגב, חייבו אותו הולכת לבקש סליחה ממרן. הוא ביקש סליחה ממרן. אותו רגע ביקש סליחה. אבל אין ילדים. אחרי זה שמעתי בשם הרב יצחק יוסף, בדל חיים טובים, שהוא הגיע לרב ואמר לו, בוא איתי למרן. אם אני לא מתא אתכם, הוא הגיע עוד פעם למרן, והוא סיפר לו שהוא זה שביזה, והרב מחה לו, ועדיין אין לו ילדים. אז הרב מחה לו, והרב עירך אותו, וכמדומני שהוא נפקד בילד. 20 שנים. תדעו, אל תתרגשו מסיפורים. סיפורים זה חשוב. תתרגשו ממי שיש לו מידות טובות. בבית תראו מידות טובות. ברחוב תראו מידות טובות. אנחנו לא ניגאל, רבותיי. בלי שיהיה מידות טובות, נחזור בתשובה. השכן שלי ברחוב, זה היה אחד מלמד וב. נפטר, היה אחרי זה גר בחוב האור. נפטר לפני כמה חודשים, הרב מינצברג. הוא היה שכן שלי. מה זה? כמה בניינים על ידי. הוא היה אומר, רבותיי, תשמעו, שום דבר לא יעזור לכם. בן אדם לחברו. הוא היה אומר משפט קשה. אני נשבע, משפט, לא רוצה להגיד לכם אותו. שלא יבוא. וכולי, עד שלא תחזרו בתשובה. בן אדם לחברו. הוא היה אחד מלמד וב צדיקים נסתרים שבדור. זה, יש לי פרטים עליו שהיה, כל הכבוד. אני יודע 100% שהיה אחד מלמד וב צדיקים. רבותיי, בן אדם לחברו. שום דבר לא יעזור. ומי שמפחד מנגיף, אני לא לוקח אחר, אני יכול להגיד לכם 100%. לא יפגע בו אף נגיף, אם אין לו בן אדם לחברו. לא יפגע כלום בבן אדם. וגם אם הוא ייפגע, הוא יצא מזה בקלות. בטוח, זה העיד אותו צדיק נסתר, שאמר 100% שמי שיזהר בבן אדם לחברו, לא ייפגע בכל חבלו של משיח. יכול להיות טילים, שונאי ישראל, רעידות אדמה, לא יודע מה. אני לא יודע מה יהיה, אבל אני יודע דבר אחד. שיש הבטחה, כל אחד יכול להיות בטוח, ברגע שהוא לא מבזה בן אדם. מתכוון בצורה שיטתית, ברגע שאת נותנת כבוד לבעלך, לא יקרה לך שום אבן, רבותיי. שלא יקרה שום דבר לאף בן אדם שהוא נזהר. תלמדו מרחל אמנו, אגב, אנשים יודעים מזה רחל אמנו, שהיה את עופרת יצוקה, הרב מרדכי אליהו היה אצלה, אמר לה, אמא, לכי תלווי את החיילים. אני, שנגמר המבצע, עשינו ערב, תודה לקדוש ברוך הוא, הבאתי את קנן והבאתי את כתבנו בדרום. לא זוכר מי זה שברדיו, היה איך, דירחתי. יש אחד אחר, כתבנו בדרום, הוא עם... עצמו, גבאי והכל. קנן? כן, יש שתי קנן, משה קנן והיה עוד אחד, צבי קנן, ולא טועה. הבאתי אותו, תראים איזה סיפורים שמעתי שם. ואז שמענו עדויות מפי, לא את הקצינים, קצינים שסיפרו שהם ראו את רחל אמנו. יודעים מי זה רחל אמנו? אתם יודעים איזה ניסים קורה בקברה אישה שעומדת היום מחוץ לקבר, אפשר, קורת תהילים מבקשת מרחל אמנו. רחל אמנו עד היום מלווה אותנו. לא סיפרתי לכם פה, היה אחד שהלך לברך ברכת הלבנה ולא מצא אותה, הלך לכותל, לא מצא, בשתיים בלילה בזיכרון, ולא מצא, הלך עד מעלה אדומים, ולא מצא, שאל בקשר, מישהו יודע איפה יש, תקשר למשתם, ראו אותו משמר הגבול, ואז אמרו לו, עכשיו רואים את הלבנה ברחל אמנו, נסע בשלוש בלילה עד רחל אמנו ורעב ברכת הלבנה, ואז הוא נכנס כבר 10 שנים לא היה לו ילדים. זה, הוא אמר, הוא ביקש ממנה שיהיה לו ילדים. שנה לאחר מכן, בי"א בחשוון, נולדו לו תאומים. למה הוא טרח בשביל מצווה? אם זה רחל אמנו? כולם רוצים רחל, מרן, רבותיי, לא יעזור כלום. לוותר, למחול, לא לדבר לשון הרע. לכבד אחד את השני. דור המבול לא נשאר בו שריד ופליט. אומרים, יש שבונים החופשיים, יש כל מיני דברים. אנשים שרוצים להרוס את העולם. זה נקרא דור הפלגה. זה בדיוק דור הפלגה. כולם מדינה אחת, ממשלה אחת, שפה אחת. אני בטוח שהם גם שלחו נגיפים. אני בטוח שהם עשו את G5 ועוד, גם כבר זה היה בזמנם. אין לי ספק. רק זה חוזר, ההיסטוריה חוזרת על עצמה. כן, לא צריך לפחד. ואז
לא כתוב שהקדוש ברוך הוא הרג את דור פלגה. כל אלה שמייצרים דיחמנס ונגיפים, לא כתוב שהרג אותם. את מי הוא כן הרג? את דור המבול. למה? למה? בן אדם לחברו. תבינו. תבינו רבותיי, זמן של גאולה. רבי דוב קוק, השבוע הביאו קלטת מהרב דוב קוק. רבותיי, גאולה קרובה, הוא אומר. רב קוק, אני שמעתי אותו בקלטת. המשיח עומד להגיע בקרוב. זה מילים של הרב קוק. מהשפות יריב מביון. הוא אמר, רבותיי, כל יום דף זוהר. כל יום דף זוהר. תקראו זוהר. הרב ארוש אמר, הקדוש ברוך הוא רוצה לגלות את מלכותו. תחזרו בתשובה ואז המלך יתגלה. ואז המלך יתגלה. אמר לי אדם גדול, אני גם שומע מה שצדיקים אומרים, מי יישאר? רק אלו שיש להם בן אדם לחברו. מי שיש לו בן אדם לחברו. ואלה שפוגשם מרחם להפך, שמחזיר אותנו בתשובה. אלה שפוגעים באנשים, מדברים לשון הרע. איך אמר אחד, רוצים משיח, צריך להפסיק את המבול של האייפוני. משפט של אחד מגדולי ישראל, מבול של אייפונים. סמרטוטפונים. אייפול נונים. אמר הרב פינטו, אנחנו בזמן המשיח, לפני הגאולה, צריך תפילות ומעשים טובים. הוא אומר לשים סג עכשיו. תפילות ומעשים טובים. כמה צריך לשים לב. אני רוצה לעבור עכשיו לנושא המרכזי שנדבר עליו, לפני שנדבר על נושא של הרופאים, אבל נראה את הנושא המרכזי. אני רק רוצה להוסיף עוד דבר. עכשיו הילדים בבית, הרבה פעמים אנשים לא יודעים איך להעסיק אותם. חשוב מאוד לשים לב על הילדים שלא יטיילו ולא להכניס שום מכשיר אסור לבית. לא להביא סרטים של גרו, וס, ולא אף אחד. שום דבר לא להביא. להיזהר מסרטים לילדים. אתה רוצה להעסיק אותם? תעסיק אותם. תביא להם יצירה, תבשל עם הילדים, תנקה עם הילדים, תטייל עם הילדים, תלמד עם הילדים, לא יודע מה. רבותיי, אותנו, בזמננו שגדלנו, לא היה מכשירים, והנה גדלנו. כל עם ישראל גדל עד לפני המחשבים, היה איך לגדם. את הבנים, את הבנות. אבל מה, יש לפעמים ילדים שחשוב לגדל אותם, יש כלי נגינה גם. מה יש? דיבר איתי אחד מגדולי ישראל. אומר לי, אני חייב, הוא מפוצץ את הראש שלו בלימוד. אומר לי, אבל אני חייב איזה שעה לנגן. יש לו גיטרה, יש לו כינוך. אמרת לו, מצווה גדולה. אומר לי, הרב, אני אוכל את עצמי ביטות תורה. אמרת לו, אין ביטות תורה. רבותיי, יש מה שנקרא מילד ישטוטה. כל אחד יש לו מילד ישטוטה. יש אחד מנגן, יש אחד בונה, זה מילד ישטוטה. מורבי, הייתי רואה אותו, שלהבדיל, המילה הזה, זה היה שהיה מייצר שופרות. היה חותך, היה חופר, היה עושה, מייצר שופרות. אבא שידוע בתור, הרבה עשה מאות שופרות. זה המילד ישטוטה. יש אחד, המילד ישטוטה שלו, זה מגדל בעלי חיים. זה מגדל איזה ציפור יפה, זה מגדל איזה בעלי חיים תאורים, זה מגדל אפרוח, זה מגדל, לא יודע מה, כל מיני, לא חסר ציפורים תאורות, לא חסר דברים תאורים לגדל. רבותיי, לא למנוע מהילדים. ילד צריך, עדיף שיש לך להתעסק עם איזה בעל חי קטן, ולא להתעסק עם מחשב. להסיק את הילדים, כמה זה חשוב. כמה זה חשוב, רבותיי. אני אסתר את הדקה מהשיעור רק בשביל שנתחיל את הנושא המרכזי. אמרו לי בשם הרב זכאי שהוא צריך קצת להשתדל, מורן ורבן רבי אהרון זכאי, המצב הכלכלי של הישיבה שלו לא הכי פשוטה, כל שיכול לתרום לו ולעזור לו, תבוא עליו ברכה. אגב, היום השיעור, מה שאנחנו עושים, הכל לרפואת כל חולי עם ישראל, גם אלה שחס וחלילה קרה להם משהו עם הנגיף או דומה של הנגיף, לא משנה מה, בכללם הרב מצלוביצ'יק, הרב הזקן הישיש, קרוב לגיל 100, הרב משולם דוד בן אלטם מנדל, וגם הרב חדש, משגיח של מיר, הרב אהרון דוד חדש בן צי ועדיה, גם שיהיה לו רפואה שלמה. יש איזה אברך צדיק, מכיר את הגיסים שלו, מצב קשה מאוד, יש לו הרבה ילדים קטנים, ראיתי אותם, אברך, רב ישראל רפאל בן מזל, גם החתן של בבא סאלי, רבי אריה יהודה בן לאה, ורב יצחק בן שר עליה, להתפלל עליהם. ועוד דבר, אח של החתן, ששבוע שעבר היה שם בלגן, אמרו לי שהמצב שלו, שם רחם, לא רוצה לדבר. פשוט השבוע הייתי אצל אחד מהמקובלים, אמר לי שהתקשרו אליו, מצב לא פשוט בכלל, קוראים לו הרב יצחק בן הרב אורי. אז גם להתפלל שהקדוש ברוך הוא ייתן לו רפואה שלמה. אגב, אנחנו חייבים הרבה הכרת הטוב למוסיוף,
שמביאים אותנו ומעבירים קרוב ל-20 קווים את השיעור הזה. אז אני מודה לכל קו וקו שמעביר אותנו, בפרט הקו החדש שעכשיו התחבר איתי, קו אחרית הימים, ברשות ידידנו הרב יובל עובדיה. הוא עשה לי שלוחה 436, מי שרוצה יכנס, כל השיעורים הוא הכניס לשם, אז מי שלא שומע יכול לשמוע שם. ותודה לכל הקווים הקודמים, לכל הרב יקודיאל פיש וכל הרבנים הקודמים שהכניסו אותנו. הקדוש ברוך הוא יעזור לכל מי שמעביר את הדברים, אז יהיה לו בעזרת השם יתברך כל הברכות האמורות בעולם, בעזרת השם יתברך. עכשיו נראה את הנושא שהרבה זמן רציתי לדבר על זה, זה הנושא של המכשירים הנוראים. השם יעזור. כתוב רבותיי בספר דניאל, מתי יבוא משיח? אומר דניאל, ראיתי 4 חיות עולות מהים. ככה אומר דניאל. הוא ראה את האריה, הוא ראה את הדוב, הוא ראה את הנמר, הוא ראה את החיות הקשות, והוא אומר, החיה האחרונה, הוא לא מכיר אותה, הוא לא מזהה אותה, אבל יש לה 10 קרניים. ככה הוא רואה. אומר דניאל, ואני רואה שעולה קרן קטנה במצחו, והיא מורידה 3 קרניים, מפלסטיק, מה זה? היא עצם. והיא מתחילה לדבר, והיא רואה, ככה הוא אומר, והיא נלחמת, והיא מנצחת את כולה. אומר דניאל, שהיא גם מנצחת לא את עם ישראל, דיברתי בלשון נקייה, עד שיבוא הקדוש ברוך הוא וילחם איתה, ויוריד את הקרן הרביעית הזאת, את הקרן הזאת, ואז יבוא מלך המשיח. המלבים, כל הספרים, התחבטו מי זו הקרן הזאת. רבותיי, יש אמרו ישמעאל, יש אמרו עשיו. אני, עבדכם הקטן, מאיר דוד שמואלי, אומר הקרן הזה זה אייפון, זה אינטרנט. היא קרן, היא פלסטיק. היא מדברת, היא רואה, היא נלחמת עם כולם, מפיצה תומה הכי חזקה בעולם. והיא מנצחת? כן, מנצחת. הפילה? הפילה. הוא אומר דניאל, עד שיבוא מלך המשיח אף אחד לא יצליח ללחם איתה. עד שיבוא הקדוש ברוך הוא וילחם עם התומעה הזאת, זה שער 50, מה שנקרא אינטר, חנס, 50 שערי תומעה ואינטרנט גימטרי הסרטן. עד שיבוא הקדוש ברוך הוא יצליח ללחם הקרן הזאת. וזה יהיה מלך, יהיה הגאולה, ברגע שיורידו את הקרן הזאת, יורידו את האינטרנט מהעולם. לדעת שזה השם רחם, אבי, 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 אבות התומעה. אבי, אבות התומעה הדבר הזה. אי אפשר להבין. מרן, רבנו עובדיה יוסף, אמר, זה המילים של הרב עובדיה. אני ממני לא אומר כלום. אומר מרן, רבנו עובדיה יוסף, תשמעו את מרן, אתמול הייתי בקברו של מרן, שמרו על החוק. מרחקים, כל הכבוד. גם התשקורת אמרה את זה. אפילו מלאך רע, נא אמן בעל כוחו, אמרו אין כמו אלה שהיו אצל מרן, כולם שמרו, כולם עם מסכות, תקתקו, היו הכי טובים בעולם. הייתי שם, אני אחד מהם. בקיצור, התשקורת אמרה שאנחנו בסדר, גם עליי. כולנו היינו עם מסכות, הכל טוב ויפה, התחפשנו. בסדר. ואנשים היו, חבל על הזמן, איזה תפילות. אתם יודעים מה מרן אמר? מרן אמר, אינטרנט, אבי אבות הטומאה. אתה רוצה לקנות אבי אבות הטומאה? לך תחשוב 1,000 פעם לפני שאת מכניסה, לפני שאתה מכניס הבית שלך אינטרנט. היא צריך פרנסה. צריך פרנסה? אומר הרב קניאבסקי, אתה מדבר על פרנסה, על אם אין לו חלק לעולם הבא? אומרים לך, יש פרנסה ואת ידע אין לך חלק לעולם הבא. מי ילך לפרנסה כזאת? היום ונורא, רבותיי. היום ונורא. הרב אלישיב, גדול עולם. מה הוא אמר, רב אלישיב? מיום בריאת העולם לא נברא מכשיר שהוא הורס את הנשמה כמו אינטרנט. הוא בית שיש בו אינטרנט, הוא בית עבודה זרה. זה לא אני, הרב אלישיב. אם אני אגיד, תגידו לי תודה רבה, לא, ביי ביי, שלום. אני לא אומר, אני אדבר. אני אדבר מילה? לא, זה לא אני. לא רק זה. מורנו ורבנו הרב אוזנר, סיפרתי לכם. הרב אוזנר סיפר לאחד המורה הוראה, שהוא ראה את הארי, הוא ראה את הארי, וראה את הארי בעולם העליון, בתוך חייו.
ואמר לו, רבנו, הסתכל עליי, איזה אבון יש לי. אמר לו, אבון אחד, יש לך צריך תיקון כזה וכזה. אמר לו, רבנו, אני עם ציבור, אין לי זמן. אמר לו, אם אתה עם התורה, אתה לא צריך את זה. הארי ראה אותו הרב אוזנר. מי לא ראה? כל הגדולים הם ראו. מה הוא אומר? אני אדבר על עם ישראל, אני יכול להגיד מילה כזאת, שאין לו חלק, לא יכול להוציא מהפה. אבל אומר הרב אוזנר, שולחן ערוך חמישי, אסור להיכנס לבית שיש בו אינטרנט. אדם שמכניס אינטרנט, אסור לקבל את ילדיו לתלמוד תורה. אתם שומעים? זה הרב אוזנר. הרב שטיינמן, זכרונו לברכה, ראה באינטרנט את הסיבה של כל הצרות. ייבדל לחיים טובים, הרב בעדני. אומר, אתם יודעים מה זה אינטרנט? מנהרות המוות. משפטו של הרב, זה. רבי דוד אבוחצירא. אומר, תומעת האייפונים לא נותנת למשיח לגאול את עם ישראל. רבי דוד, זכר צדיק קדוש לברכה, ייבדל לחיים טובים, הרב. אחיו, רבי אלעזר, היה אומר, 80% מהסרטן שמגיע לעולם בגלל תומעת האייפונים. אז למה תקחי? תחשבי כמה פעמים. רב אוזנר. הוא אומר, אפילו אדם יש לו אינטרנט, והוא לא יורד לזה. הוא לא פורץ את זה. הוא אומר, אפילו הוא לא פרץ את זה, אין לו חלק. לא אמרתי, אני לא מדבר כך. לא יכול. ואמר הרב אוזנר, האינטרנט זה השטן בעצמו. זה הרב אוזנר. עליי אתם יכולים להגיד מה שאתם רוצים, אבל לא על הרב. רבנים אפשר לדבר. ראש מועצת גדולי התורה בארצות הברית, האינטרנט הוא המסית, המשחית, הגדול של דורנו. הרב צדקה, איך אפשר להתפלל שהשטן בכיסו? איפה שנכנס השכינה בורחת. רב צדקה, משה צדקה. ולא רק זה, רבותיי, תלכו. תלכו לכל גדולי ישראל, כולם, אין אחד. מרן ראש הישיבה, הרב שלום כהן. גם, מילים קשות ביותר נגד האינטרנט. דברים נוראים, דברים נוראים. מה שהוא דיבר על, על המכשיר הזה. היום ונורא, היום ונורא. כמה שהמכשיר הזה, השם רחם. שאלו את הרב קניאבסקי, כבוד הרב, איזה אבון יש באינטרנט? מה הרב רואה? אמר להם הרב, את כל העבירות שבעולם. אומר, נו, אבל מה נעשה? אין מה לעשות. שאל רב. אבל אם לא שאלת רב, מציעים לך אינטרנט? יארג ואל יעבור. הרב אוזנר, הרב קניאבסקי, אנשים הולכים לרב חיים. רב חיים, רב חיים, סיפור. מה רב חיים? מה רב חיים? מה אתה רב חיים? תגיד לי. רק שטוב לך הוא רב חיים? רב חיים אומר גם דברים שלא נוח לך. תראה איך הוא מדבר על הקורונה הזאת. איך הוא תראו בה אומר? הצולה. אומר זה הצולה לדור. זה מה שהוא אומר. הסטפלר אמר על הטלוויזיה, טמבלוויזיה, מה אמר הסטפלר? משפט שלו, שתי מילים, מפלצת הטומאה. זה הסטפלר. אמר הסטפלר על טלוויזיה, יארג ואל יעבור גם לפרנסה. סטפלר. מה הוא יגיד על המכשיר הזה? על טלוויזיה הוא אמר מפלצת, מה הוא יגיד על זה? שאלו התערבנו, מה יעשה? אמר להם, יארג ואל, שימו לב, יעבוד. לא יעבור. יארג ואל יעבוד. שם רחם. אומר, מה טענה? הפרנסה. אומר לו, מה טענה לפרנסה אם אין לו חלק לעולם הבא? על מה יש לך לדבר בהחלט? כל גדולי ישראל, גויים, להבדיל, חילונים, חילונים. אני ראיתי אצלנו במקום ש-98% לפיד. אני ראיתי, איפה שאני נמצא, 98% דפית בחרו. וכל גוד נדילה, מה שנקרא. כל הצדיקים שם. אתם יודעים מה ראיתי שם? שמו פליירים בתיבות דואר של להיזהר על הילדים שלא יגלשו באינטרנט. הביאו לי מהתיבות דואר שלהם. הסיס שבסיס של החילונים שמים בתיבות דואר להיזהר על הילדים מאינטרנט. אלה של לפיד וחברה. מה הם אומרים? מה הכל גדול? זה השטן וזה המלאק וזה הניסיון הכי גדול. הכי גדול. רבותיי, יש שם 14,000 אתרי סמים, אתם יודעים את זה? יש שם 5 מיליארד אתרי תועבה. אדם הולך עם אינטרנט, אפילו שהוא לא גלש, הוא מחובר ל5 מיליארד, מי שיש לו אינטרנט, 5 מיליארד אתרי תועבה. אחרי זה הוא אומר, תגידי, למה השם לא שומע לנו? למה אין משיח? למה? אדם קונה מכשיר לפרנסה, שמו משפט חכם, מה ששמעתי.
בסוף לא יישאר לו משפחה לפרנס. הוא קונה לפרנסה, אבל בסוף לא יהיה. אתם יודעים, לא רוצה להגיד לכם, היה הרב שרגא פעם בוועדה של רבנים נגד האינטרנט. אז בא מישהו, אמר לכל הרבנים שם שהיו חלק מהם, רבותיי, אני מוכן לתת 5,000 שקל פה לכל רב שיביא לי, אני רוצה לראות את ההיסטוריה של המחשב שלו. היו שם הרבה פחדו לתת לה, תבינו, הרבה פחדו לתת לה, הרבה. לפני איזה 20-15 שנים הרבה דיינים קיבלו אינטרנט פתוח, אתם לא ידעתם את זה. אני למדתי דיינות, לא דיין, לא קרוב לזה בכלל, אפס מאופס. ואז חברים שלי נכנסו לבית הדין, הם קיבלו אינטרנט פתוח. באתי לאחי, אז היה מרן, אמרתי, תגיד איך דיינים הולכים עם אינטרנט פתוח? אומר לי, מה? אמרתי, אוקיי. אחי הגיע לפני השיעור של מרן, אמר, יש היום דיינים הולכים עם אייפון פרוץ. אז הגיע הרב יצחק יוסף, הוא שינה שלכל הפחות להוריד את כל הזה, לעשות את זה עם סינון. אמר לי אחד, היה במירון, נכנסו 70 דיינים, לא יודע כמה, באו למירון, עשרות מהם, אם לא רוצה להגיד לכם עם איזה מכשירים. אז מה אתם רוצים? השם מרחם. אף אחד לא רצה לתת את המכשיר. מכשיר, היה אחד מנהל תלמוד תורה, אמרו לו תעשה נטפרי, בזמנו נטפרי היה טוב. אמר לו, לא, אני נזהר. אמר לו, תביא לי רגע את המכשיר שלך. הסתכל אותו אחד בהיסטוריה, ראה איפה מנהל התלמוד תורה ירד. לכן, כל אלה, אתם יודעים, היה... ראיתי אלפי סיפורים, ישבנו בכנס של תקשורת, של האינטרנט הזה. היה אחד, בא לרב משה צדקה, חבר טוב שלי, גאון הגאוני מקובל, הגיע אליו, אומר לו, תשמע, יש רב אחד, אומר, אם אדם מוצא אייפון, שיחזיר. אתם יודעים מה אמר לו הרב צדקה? הרב הזה הוא בתוך מנהרות האינטרנט. רב גדול, מזכה הרבים. אמר לו, בתוך תומת האינטרנט. אמר לו הרב, מה אתה, זה צדיק. אמר, תשמע מה אני אומר לך, אתם יודעים מה החבר שלי עשה? המקובל הזה? הוא הלך אליו, אומר לי, תגיד לי הרב, למה אנשים רחלים עליך אחרי הגב שיש לך אינטרנט? עליי? עליי? אמר לו, כן. מה תגיד, אתה מבולבל? אני? אומר לו, מה אני אגיד לך, יש עדויות עליך. סתם שקרים, שקר עליי. יש עדויות עליך. אומר לו, אבל לא נברא, המשיך. חבר פיקח, המשיך, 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 דיבר. אמר לו, טוב, אני צריך לזכות הרבים בזה. אמר לו, בסדר, רב צדקה כבר אמר לי עליך, שאם אתה אומר שצריך להרים ולהחזיר את זה, סימן שאתה בתוך האינטרנט. אם היית נגד האינטרנט, היית אומר לכל לפחות, את תרים. אדם ראה פצצה, ילך יחזיר את זה למי שרוצה להתפוצץ? אתה פחד, לזרוק את זה בפח? אני אמרתי לך לזרוק בפח. אבל אל תרים את זה, אל תחזיר פצצה. אתם יודעים, אני סבלתי כמעט שנה רדיפה בישיבה, בגלל שנכנס אחד עם פושע, ושם לי אינטרנט בזה, כל התלמידים שלי יש להבת, לקחו לו את זה, זרקו לו בפח. הוא בא, נכנס לישיבה, איפה הזה, איפה המכשיר, איפה זה? ראו אותו ככה, אמרו לה, תלך, הנה זה בפח. לקח, אבא שלו היה גדול דור, איזה רב גדול. מאז, תעש, כל מקום, דבר עליי לשון הרע, רכילות. למה? בגלל שהתלמידים שלי זרקו לו את המכשיר. היום ונורא, רבותיי, זה רעל! היום ונורא. אני רוצה לסיים. שבוע שעבר דיברתי על הנקודה הזו, כל אחד, אני אומר, ילך לפי רבותיו, עשה לך רב ויסתלק, איך להתנהג, מה שהרב שלך יגיד. השבוע דיברתי עם כמה אנשים, אני אומר לכם סיפור מכלי ראשון. יש פה בית אבות, מבית אבות הזו, שהגיע הנגיף, אחד לא מת. זקנים, גיל 80, 90, אחד לא מת. אמר לו מנהל בית האבות, תגידי, למה לא מתו אנשים אצלך? הרי כל בתי האבות, 9, 10, 15, 20, איך? אומר לו, בוא אני אספר לך את הסיפור האמיתי. אומר, הם מפה היו כמה אנשים שכן קיבלו זקנים את הקורונה, שלחנו אותם לבית חולים, אתה יודע איך שלחתי אותם? כל הבית אבות, הצוות, חצי מהצוות היה בבית חולים. לא עזבנו אותם, היינו על ידם, 24 שעות. אומר לו, אתה יודע למה? אומר לו, למה? אומר לו, קושרים להם את הידיים, שלא ינתקו את המכשירים, שמים על ידם מים וזה, איך הוא ייקח מים? קשור לו הידיים. איך? אומר, אתה יודע, זה אומר לו בית אבות. אומר לו, אתה יודע, אנשים, לא דיברתי על מדינת ישראל, בסדר? אומר, אנשים מתים שם בצמה וברב. זה אני אומר לכם, מנהל בית אבות. אומר לו, אנחנו יודעים את זה, ועם כל אחד זקן שהולך, אני שם לו מישהו על ידו. נותנים לו לאכול ולשתות, וכולם חוזרים לפה. זה שאני אומר לכם, את הסיפור, לומד איתי 20 שנה, זה אבא שלו.
אבא שלו קיבל את הנגיף, היה בבית חולים, חזר בריא ושלם. למה? שם על אדום מישהו 24 שעות. 24 שעות. אומר, אני יודע מה הולך בתוך בית חולים, קושרים להם את הידיים והם לא מקבלים אוכל ומה, מתים ברעב, חלק מהם. אחד מיני לשבח. שבוע דיברתי, שמע אותי איש הצלה, מחילה שאני אומר לכם, אתם לא זוכרים את הפיגועים, שלא תדעו, הוא גירד אנשים עם שפחתל מהכביש. איש הצלה. הוא שמע אותי, הוא אומר לי, בוא, מה אתה מבלבל את המוח שלך? הוא אומר לו, אני אגיד לך, יש אחראי על אחד מהבתי חולים, לא רוצה להגיד את השם שלו בירושלים, לא בארץ ישראל, גם דתי. הוא אומר לי, תשמע טוב, במקום של הקורונה, אומר לו, הוא התפטר, אתה יודע למה? אומר לו, 80% מהאנשים שאנחנו מכניסים, 180 יוצאים מתים. נו, אז מה מתפטרת? לך תעזור. אומר, אני לא יכול לעזור שם כלום. אני רואה דברים שלא יכול לדבר, ברחתי משם. ומי שמבין, מבין. השם מרחם, אני לא אומר משהו הולך שם בבית חולים. 80%. היום שמעתי בארצות הברית, בארצות הברית, סיפור אמיתי על ארצות הברית. מקבלים 220,000 שקל לבית חולים. למה שלא עשו אותו מקורונה? ודאי, ודאי. יש אחד קיבלה 10,000 שקל אם היא תחתום, שאבא שלה מת מקורונה. היא אמרה, למה אני אשקר? עכשיו... 70,000. עכשיו, לא רק זה, אני לא מדבר, אני רק רוצה שתדעו, אני לא מדבר על מדינת ישראל. יש רופאים טובים, יש גם שוטרים טובים, אני מכיר, יש נגררים ויש פושעים. יש שלוש סוגים. יש טובים, יש רעים ויש נגררים. יש את כל הסוגים. אי אפשר להגיד רעים, אי אפשר להגיד טובים, אי אפשר להגיד נגררים. כל אחד יבדוק. ואז, זה איש הצלה, אני אומר לכם. הבן אדם הזה, רק שתבינו שאנחנו 20 ומשהו שנים לומדים ככה. אנחנו מכירים יותר מאחים. נמצא איתו יותר מאחים. הבן אדם הזה ראה דברים, רבותיי, בפיגועים, מסכן, זז לו משהו. הוא עד היום עובר טיפולים. אתם לא יודעים מה הם ראו. הוא אומר לי, מאיר, תעזוב סיפורים שאתה שומע בערוצים, בקווים. אישית, אני אומר לך, איתי. איתי, בסדר? איתי. הוא אומר, כמו הסבתא שלי, יש עוד אחות של סבתא שלא הייתה בית חולים, אומר, הייתי את עד 12 בלילה. באתי ב-5. היא אומרת לי, איבני, בוא, תעל עוני. מה אתה רוצה? מה את רוצה, סבתא? עכשיו אתה מוציא אותי מפה, ברוך הבא. למה אתה מוציא אותי? אומרת לה, ברוך הבא מורנו ורבנו. היא אומרת לו, איבני, הייתי פה בלילה? יש פה רוצחים בחלוקים לבנים. אמא, למה את אומרת ככה? אני מהצלה. אני הצלה. למה את מדברת ככה? היא אומרת, אני שמעתי אותם בלילה, הם מתכננים את מי להרוג. זה, תורידו, זה. יאי בני, עכשיו אתה מוציא אותי מפה. זה אמר לי השבוע איש הצלה. אומר, ראיתי, פתאום מסתכל על הסבתא, קשרו לה את הידיים. אמרת לו, תגידי, באיזה רשות אתה סוגר לה את הידיים? אומר, לא, אמרתי לך, החתמתי אותך שאתה מתקשר אליי. למה, אני עד 12 הייתי פה, למה אתה קושר לסבתא שלי את הידיים? לא, היא מוצחת את החוטים, את הזה. למה את הזה? תגיד לי, מי נתן לך רשות? והוא איש הצלה, הוא מכיר את כל החוקים. כשאני מסתפק בחוק, בענייני רפואה, אני שואל אותו. הוא מכיר את כל החוקים. אמר לו, תגיד לי, אתה רוצה שעכשיו אני אגיד לך בדיוק את החוק ואני גם אתבע אותך? אתה קשרת לסבתא שלי את הידיים? אומר לו, מיד עכשיו מכתב פיטורים מהבית חולים. מיד. אומר, יצא עם פישר, עם פירר, לא יודע מי. אמר לו, יש בית חולים יותר מוגן, תיקח אותו לשם. אומרת, אני ראיתי בלילה דברים כאלה. עשרות עובדות, אני לא בא להפחיד את הקהל. רק מי ששולח מישהו לבית חולים, יהיה איתו, יבדוק. יש אצלנו מישהו בשכונה שלקה בנגיף, המצב לא היה פשוט, יש ארגון חסדי אמרם, בא יצאו לבית שבועיים, הוא לא יצא מהבית שבועיים, לא נתנו לאף אחד להיכנס, טיפלו בו ארגון חסדי אמרם, רבותיי, בריא ושלם, בן אדם עם סיכון. יש אחד משדר ברדיו, אומר, אני טיפלתי באבא שלי בבית, הבאתי את כל ההצלה, כמובן אם אפשר, ועשינו. אני אסיים בסיפור של השבוע, הכל, אני אומר לכם, זה סיפור כלי ראשון. יהודי בגיל 60 ומשהו, חולה כליות, מצב קשה, נדבק בנגיף. החתן שלו זה איש גדול בהצלה. אמר, בשום אופן לא בית חולים, אני אביא את הרופאים לבית. הביאו את הרופאים, תוך שבועיים יצא בריא ושלם. אני מדבר עם חילונים, אצלי במשרה נכנס חילוני, אומר לי, הרב, עכשיו היה שידור. ב-100 שערים מתוך 700 מתו כמה בודדים. אומר, אצלנו, אומרים, מדברים עליכם עכשיו, מדברים עליכם, מכל
חמש מת אחד. אומרת, תבינו, למה אני אומר את זה? להתפלל, לזעוק, כל אחד יתייעץ, אם קורה משהו, כמובן כל אחד גם ינהג לפי רבותיו. מה שהרב שלך אומר, איך להתנהג? תלך. לא נוח לך, אל תדבר על אחרים. שאף אחד לא יבזה אף אחד, כל אחד שיכבד, כל אחד ילך לרבו, רבי, איך אני צריך להתנהג? מה שרבך יגיד לך, תוריד את הראש ותלך לפי רבך. הוא יגיד לך, שים שתי מסכות, לך שתי מסכות. יגיד לך, שים מסכה, שים מסכה. יגיד לך, מה שיגיד לך, תעשה. תלך לפי רבך, ואף אחד לא יבזה אף אחד. כולם יבואו אחד את השני. בעזרת השם, דיברנו נגד האייפונים היום. כל אחד שיזהר במכשירים, כל אחד ישלח את ילדיו לתלמודי תורה, לישיבות, יחזק. בעזרת השם, יזכה כולנו לגאולה השלמה, במהרה בימינו, אמן. בכבוד כבוד מורנו ורבנו.